ירידום בריאם, עיר שומרון, נולדתי ב-1926. עד שנת 44, עד כיבוש הונגריה, החיים שלנו היו פחות או יותר נורמליים. העיר מאיפה שנמצא, זה עיר שהיה 40,000 תושבים, ומתוכם היו כמה אלפי יהודים. היו שם, הייתה שם ישיבה גדולה, שלמדו הרבה מאוד בחורי ישיבה. ישיבה הייתה מאוד מפורסמת בהונגריה. הרב כרגע, אני אינני זוכר את שמו, שכחתי, אבל ידוע שבשופרון הייתה ישיבה גדולה ומפורסמת. אני אישית לא הייתי ממשפחה מתבוללת, לא מסורתי אפילו, אבל מגיל שש, בבית ספר יסודי שנכנסתי, הייתי חבר בביתר. בעירנו היו שני מיני נוער ציונים. אחד היה שומר צעיר, אחד היה ביתר. אני הייתי שייך לביתר בגיל שש. ב-1938, כשהייתי בן 12, ונכבשה אוסטריה, שאנחנו היינו על כל אוסטריה, הברחנו, אני הייתי אמנם דרכתי בגיל 12, והברחנו יהודים רבים להונגריה, כיוון שעירנו היה על הגבול, והתארגנו כדי להציל כמה שאפשר יהודים ולהביא אותם לעירנו, ומשם איכשהו להעביר אותם לבודפשט, ושם טיפלו בהם כבר ארגונים שאנחנו היינו איתם בקשר, ברור שזה ארגונים ציונים. אנחנו הלכנו לילה-לילה לגבול, אנחנו היינו בדיוק, הגבול היה מאיתנו אולי 3-4 קילומטר, וזה היה יער מהגבול, גבול האוסטרי והונגרי, כל הגבול היה איזה יער איזה כמה קילומטרים. עכשיו היו חבר'ה שהלכו לצד האוסטרים, למקום המפגש, והביאו את היהודים לצד שלנו, ואנחנו המשכנו להביא אותם בקבוצות של 10-15 איש, בערך כל לילה הגיעו עלינו בסביבות 30-40 איש. הבאנו אותם עלינו, ובבוקר, בקבוצות קטנות של 3-4, הבאנו אותם לתחנת רכבת. אנחנו קנינו להם כרטיסים, כל אחד לפחות, כמו שאמרתי, 3-4, כדי שזה לא יהיה יותר מדי בקבוצות גדולות. קנינו להם כרטיסים,
עלינו אותם לרכבת, זאת אומרת, לא עלינו, אלא הם בעצמם, אנחנו הראינו להם את המקום העלייה לרכבת, הם עלו לרכבת והביאו לבודפסט, ולפי סימנים שהיו לנו עם החבר'ה בבודפסט, שהם קיבלו אותם, אנשים הגיעו לשם, משם טיפלו בהם. אין אני יודע, חלק מהם הצליחו להוציא אותם מהונגריה, חלק מהם נשארו עד לכיבוש הונגריה. הנושא הזה של הצלת יהודי אוסטריה לקח בערך משנת 38 עד 40, לא יותר, מכיוון שעד אז כבר הצליחו הנאצים בחלק האוסטרי לסלק את היהודים, לעשות אותם, להוציא אותם למחנות ריכוז ולשלוח אותם לארצות אחרות, מכיוון שהיה איזה סידור באוסטריה שהגרמנים נתנו באיזו תקופה מסוימת, נתנו לצאת ליהודים לדרום אמריקה, ברור שזה היה כופר נפש, היה כל אחד אחד שילם כספים שיוכלו להוציא אותם. עכשיו, מה להגיד, הונגריה, באותו זמן, אחרי שנתיים האלה, אנחנו בעצם, השנים האלו, שלמרות שבאוסטריה היה משטר נאצי, בהונגריה יהודים חיו עוד פחות או יותר בחופשיות. מה זה נקרא חופשיות? למרות שהם הדברים היו מאוד משתפי פעולה עם הנאצים, והם היו מאוד להוטים לסילוק היהודים ובכלל התורת הנאציזם. לי אישית, היו לי הרבה מאוד חברים שהתנדבו לאס-אס, והם שירתו כחיילי אס-אס גרמניה. כשבאו לחופש, למרות שידעו שם יהודי, הרי גדלנו ביחד, בתור ילדים, כשלא היו במדים, היו מוכנים לדבר איתי, והתנצלו על זה שהם נמצאים באס-אס, אבל חז דוב, יליד הונגריה, מחתרת בודפסט. נמצאים באס-אס, אבל זהו, הם אמרו, זו הדעה שלהם, והם אותים. כמו שתמיד אומרים, אנחנו שונאים יהודים, אבל אותך לא. יש, אתה שלנו, אתה חבר, אנחנו גדלנו ביחד, אתה שלנו. הדבר הזה, המשחק הזה נמשך עד 19 למרץ 1944. אני גרתי ברחוב שזה היה בדרך מאוסטריה לכיוון הונגריה. גרתי לחלק המערבי של העיר, והכביש הראשי שנכנס להונגריה, לעיר למעשה, מאוסטריה, הלך דרך הרחוב שלנו. פתאום ב-19 במרץ 1944, התרענו בבוקר לרעש מוזר, רעש לא מוכר, רעש גדול מאוד, לשעשעות. הלכנו לחלום ופתאום ראינו שהצבא הגרמני מגיע בטנקים
ושיירות עצומות, בטנקים, במשאיות, באופנועים, וראינו, הנה, זהו, הם הגיעו עלינו. הם הגיעו עלינו, ולקח יום שלם, והיום יותר מיום, אבל הכמות העצומה של החיילים הגיעה ב-19 במרץ. אנחנו היינו אמנם בפאניקה, לא ידענו מה לעשות. ולאחר מספר ימים, כשהנאצים הגיעו להונגריה, התחיל גם אצלנו הרדיפות. מה נקרא הרדיפות? היו צריכים יהודים לענות את המגן דוד הצהוב, שעד אז לא היה. אנחנו עושים, קיבלנו את זה ושמנו את המגן דוד. כעבור מספר שבועות, שבועיים או שלוש, הוחלט שיהודים גילאים 18 עד 48, גברים, צריכים להתגייס, זה היה גיוס כביכול, בצבא הונגרי, בפלוגות עבודה. אנחנו היינו אבי, אחי ואני, למשפחה, בגילאים האלו. אבי היה בגיל המוגדר ביותר, גיל 48. אני הייתי רק בגיל 18. גויסנו כולנו, שלושתנו, ולקחו אותנו לבסיסי צבא. אנחנו ברור שנפרדנו, אני נפרדתי מאחי, מאחי וממני, זאת אומרת, נפרדנו כולנו, כל אחד ואחד שם במקומות שונים. את הפלוגה שלי, שבו נקמה הפלוגה, שככה הם קראו לזה, הפלוגה היה עם המחנות עבודה, היו בעצם פלוגות עבודה, היו שומרים. פלוגה כזאת של 100-150 איש, היו 4-5 שומרים. והשומרים הם היו חיילים מבוגרים הונגרים, ושמרו עליהם. אותי, אחר שנפרדתי מאחי ומאבי, אותי לקחו לאיזה חווה, של אחד הנסיכים של הונגרים, הייתה חווה עצומה, לא רק מהעיר שאני הייתי, וחילקו אותנו לעבודה. מה הוא עשה? האבוי הזה היה לו ניסיון בחווה שלו, הוא יודע כמה עשרות דונמים, הוא החליט לגדל גומי, ברור שהמרק אוויר ההונגרי לא מתאים לגידול גומי, הרי זה לא טרופי. הגומי זה היה בגודל, אולי השתילי גומי, אולי היו של 10 סנטימטר. ומעל זה היו קוצים בגובה של מטר, מטר וחצי. העבודה שלנו היה להוציא את הקוצים, זאת אומרת, להיכנס לשורה על הברכיים, יום שלם, אולי גמרתי שורה, להוציא את הקוצים, שהגום יישאר חופשי. אני הייתי שם אולי שבוע ימים, אולי פחות. וזה לא שלא מצא חן, זה נשמע מאוד מאוד מצחיק. זה לא מצא חן בין היה בגלל הארץ. ואמרתי לחברה שהייתי איתם חבר'ה, מה כרבותיי,
זה לא בשבילי. אני פה לא מוכן לשאר. אני לא עבד נוח לחופש. אצלי החופש יותר חשוב מהשחיים. אני לא מוכן כאן להיות מושפל. למרות שהיינו בתנאים טובים, מה זה תנאים טובים? בתרתם הימים שאדם לא היה רעיב ללחם, היה הכל בשפע, אוכל היה מספיק, הכל היה מספיק, אבל התנאים היו משפילים. אמרת, אני לא מוכן להישאר כאן, האם יש עוד מישהו שמוכן לברוח? הוא אמר, אתה השתגעת? איך אתה יכול לברוח? אמרתי, איך? אני אצא לתחנת רכבת, מתחנת רכבת אני אצא לבודפסט. אני אמצא לי כבר מה לעשות שם. אמרו, מה אתה עושה שם? מה יש לך שם? מה תוכל לעשות? אמרתי, אני אמצא, אמצא מה לעשות. פה אני לא נשאר. רצו לשכנע אותי להישאר שם. אמרתי, אני לא מוכן. אחר יש רכבת. התחלתי לבלוש ולשאול, מתי יש רכבת לכיוון בודפסט? זה רכבת שהגיעה מאוסטריה, דרך הגבול אוסטריה בדיוק המחנה שם, לא מחנה הקווה, שהרכבת הגיעה בבוקר, בשעות הבוקר, אני לא זוכר בדיוק מתי, אמרתי, אני נוסע. עזרתי את הפלוגה מהמקום העבודה שהיינו, הורדתי את הסרט, אז לא היה לנו מגן דוד, אלא היינו במדים של הצבא, עם כובעים של הצבא הכל, ועם סרט צהוב. אני הורדתי את הסרט הצהוב, ונשארתי במדים. עליתי לרכב, יצאתי לתחנת רכבת, עמדתי באיזשהו מקום, שלא יבלוט, חיכיתי עד שהרכבת מגיעה, ודעתי את הרכבת, מה הרכבת, מי רכבת. ועליתי, ופתאום כשהרכבת מגיע, אני חיכיתי עד שהרכבת כמעט התחילה לזוז. ברגע שהרכבת התחילה לזוז, אני עליתי לרכבת, פעם לנסוע. כרטיס לרכבת לא היה לי, לא היה לי קולטה בכיס. לא כסף, ולא כרטיס, ולא כלום. עליתי לרכבת, ברכבת התחילה לנסוע. כל הדרך לאן לבודפסט היה איזה טיול. מה זה נקרא טיול? כשבא הכרטיסן מהכיוון הזה, אני ברחתי לכיוון השני. כשבא מכיוון השני, נכנסתי לשירותים בצד הזה. זאת אומרת, איכשהו הגעתי, הנסיעה ברכבת היה איזה 2-3. והגעתי לבודפסט. הבעיה שלי היה, אני ידעתי שבודפסט, אם אני יורד בתחנה, אני אתאפס. מדוע? מפני שהייתי חייל, הייתה מלחמה, אריקה הייתי חייל, הייתי מדהים. ואם אני יורד מרכבת, ברור שאני אתאפס מיד בירידה מהרכבת. אין לי אפשרות אחרת. הרכבת, לפני שהתחיל להתגנת לבודפסט, התחילה להעיט, למה? תנועה מסוימת, תנועה גדולה, שאר הטבות. התחילה להעיט, מצאתי לי איזשהו סיבור, תפסתי מרכבת. תפסתי מרכבת למטה, התחלתי ללכת ברגל. אבל זה, התחנה היה רחוק מהעיר. אני רוצה להיכנס למרכז העיר. מה עושים? אז היו חשמליות. גם שם עשיתי אותה תרגיל, כמו שהייתי ברכבת. החשמליות היו מלאות, ואנשים היו תלויים על המדרגות. אני עמדתי את המדרגה. כשבא כרטיסן, מה לעשות? קפצתי. ירדתי, חיכיתי לחשמלית הבאה. איך שזה לקח לי זה כמה שעות עד שהגעתי לתוך העיר, ואז אמרתי לבעיה, איפה? מה אני עושה? איפה אני אהיה? לקח לי, ישנתי גם איזה יומיים או
שלוש בחוץ, עד שאיכשהו קיבלתי איזושהי אינדיקציה לאן להגיע שיהיה באיזשהו מסגרת. אני איכשהו מצאתי חברים, אני לא יודע מה, אבל באותה תקופה אתה הרגשת, לא יודע, הרחת לאן ללכת, איפה ללכת, בכדי לנצל. אני לא יודע איפה לקחנו את הכוחות האלו, שידענו שהמוות מחכה לנו בצד, כל מקום. מצאתי את ה... איכשהו מצאתי את המסגרת הזאת, שבשגרירות השוודית ישנו נוער ציוני, ומחסן מזון, וכל מי שהיה אי פעם בנוער ציוני, היו שם חיכו, בואו ניכנס. חיכיתי כמה ימים איכשהו שנודע לי איפה זה, הלכתי שם איכשהו בדיבורים, הצלחתי להיכנס. ברגע שצריך להיכנס לשם, שם במקום הזה היה כאילו, לא כאילו, אלא על אמת, בסיס למחתרת הונגרית. מה זה היה שם? היו יהודים ועריקים מהצבא. עריקים מהצבא, ושם במחסן היה לנו ככה, אוכל ל100,000 איש שהיו בגטו, שאנחנו היינו צריכים לספק להם אוכל בגניבה. אנחנו את האוכל הזה ושם הכנסנו, אבל התחילו פתאום להגיע עלינו הרבה חבר'ה, הרבה. בכל מקום זה נודע, ישנם בבודפסט מקום, אפשר לנו את זה. התחלנו להתארגן למעשה את הארגון, הארגון ההוא, המפקד של כל הדבר הזה, כל ההתארגנות, והצנחן מהארץ, יואל פלגי, שכך יותר מוכר היה בארץ מנכ"ל אל על, הוא היה אחד הצנחנים שהצליח לשרת, חנה סנש היה באותה תקופה בארגון הזה בית סוהר. עשינו מאמצים גדולים כדי להוציא אותה. נכנסנו לבית סוהר, אני אישית לא הייתי בפנים. נכנסנו לבית סוהר, שחדו, ניסו, עשו, לא הצליחו את חמאס אנש להוציא, עד שהוציאו אותה לא עלינו. עכשיו, אני רוצה בקצרה לספר בפעילויות שאנחנו עשינו באותה תקופה, שאם זה לקח לנו, זה לא לקח אפילו שנה עד השחרור. השחרור זה היה בינואר 45, שצבא הסובייטי, צבא האדום הגיע לבודפסט. אבל, כמו שאמרתי מקודם, היו הרבים עוד חבר'ה שהגיעו אליהם. היה שם במקום כשהיינו בית חרושת לניירות מזויפים. אנחנו כולם היינו מלבושים במדים של חיילים, היינו חמושים בנשק, כל אחד ואחר. אבל הדבר הזה התחיל להיות מעט. באו, בעשרות באו אנשים. היינו צריכים לגייס ולעשות ככה, להביא מדים, להביא נשק. איך עושים את זה? כמו שאמרתם קודם, היה בית חרושת לניירות מזויפים.
מה עשו לנו? היה בחמש בערב, היה עוצר בעיר, אי אפשר היה לצאת. אבל אנחנו השתדלנו תמיד את הפעולות לעשות לקראת החשיכה, שלא לא נהיה כל כך מובלטים, שלא יראו אותנו כל כך. הלכנו עם, לא עם רכב לא היה לנו, אפילו סוס לא היה לנו. היה לנו מין עגלה כזאת שדוחפים את העגלה. בודפשט היה בסיס גדול של הצבא. ומשם אנחנו מדי פעם, אולי הרבה פעמים, הלכנו עם נשק ועם הכל, עם מדים, עם ניירות. פעם הבאנו עגלה 200-300 מדים, עם כובעים, עם חגור, הכל ביחד. פעם שנייה, קבוצה אחרת הלכה והביאה נשק מהמקום. ככה לאט לאט ציירנו וחימשנו את כל האנשים. עכשיו, בערב כשהיינו בחוץ, ואז כבר ההונגרים התחילו להיות מאוד מאוד, איך אומרת זה, משתפי פעולה עם הגרמנים בהתלהבות גדולה מאוד. הם היו יותר גרועים מהגרמנים. הצבא ההונגרי היה שם שני סוגים. היה שם אלו שכמו איזה מין חלק, זה לא צלב קרס היה, אלא זה היה קרס, צלב עם שני חלק, עם חץ, זה היה הסימן שלהם. אלה הלכו עם הסימן הזה, אלה היו הגרועים ואלה היו הנאצים האמת. להם היה מפקדה לחוד ולצבא להם. מה להגיד לך? אני הייתי שם כל הזמן, עכשיו, אבל אני לא יודע אם הייתי הרפתקן או משהו. לא תמיד נשארתי שם. פעם יצאתי שם, שמעתי שאבי נמצא בבודפשט. דרך גרמניה. הוא היה מגויס פלוגת עבודה, והיה תחת רכבת הים, כל היחידה שלו. הלכתי שם, חיפשתי אותה, מצאתי, הוא ראה אותי, מה אתה עושה כזה? אני מכיר אותי. לא אתה מיד בא ואתה מוסר את עצמך, אמרתי למי מזה? אתה תמסור את עצמך, ואז ישחררו אותך, אז יצילו אותך. אם לא, אתה תמות. אין, לאלו אין מוסרים, לאלה יורים. אי אפשר אותם, אי אפשר אותם אחרת. בכל אופן, הוא התחיל לבלבל את המוח, לך ותמסור את עצמך, אמרתי לו, עזבתי אותו. הלכתם יחדו. אז מה אני אגיד לך, בין פעולה לפעולה שהיה, אני תמיד היה לי מקומות אחרים. עכשיו, כשיצאנו בפעולה מסוימת להביא מדים, ובאנו בלילה, היה כבר בלילה, ראינו שבא סיור של המשטרה הנאצית, לא גרמנים אלא הונגרים. ראינו את המדי חבר'ה, תדרכו את הנשק. ברגע שהם הגיעו קרוב אלינו, אמרו ניירות. אם המילים האלו ניירות, היינו שם איזה חמישה או שישה חבר'ה, אם היו שלושה ארבע,
כל אחד ואחד צרור וגמם אותם, המשך עם העולם. המתים נשארו דרכו, לא שלא. פעם אנחנו, אמרתי לך שבאותו מקום שהייתי, היו גם, היו גם לא רק יהודים, אלא עריקים גויים, שהם היו איתנו. ערב אחד אנחנו הולכים והבאנו עגליים בגדים, ותופסים אותנו, נו, תמיד, אנחנו נעמדים. היינו ארבע או חמישה יהודים, שני גויים. היה חושך, היה עוצר, הם עוצרים אותנו, לא ירינו בהם. אמרו, לקחו את השני הגויים ועוד שני יהודים, ואמרו להם, זה היה על יד ידי בית, בואו בפנים מתחת לשער הבית, לא לחצר, אבל אני דבר כזה שיש שער, על יד השער סגור, מפני שבחוץ אסור להדליק נרות, להדליק אור, והכניסו אותם בפנים, ובחוץ נשאר איזה ארבע. נשארנו ארבע, ואני שומע את הדיבורים. הם ערכו בפנים עם הניירות, והתחילו השאלות שלהם, מי אתם, מה אתם, לאן אתם שייכים, איזה יחידה אתם. אני שומע שהם אמרו מה אדם הרייה, אדם לשקר למה שהחותמות והכל היה לפי יחידות. הם, ואני לפי הדיבורים שלהם שמעתי שמה שכבר הרבה לא יעזור. אלה לא מאמינים להם. הם פשוט מאוד עלו על זה כנראה שהניירות הם מזויפים. ולפי הדיבורים שלהם שמעתי שהם עומדים לפסול אותם. והם רוצים שהם יגיעו לכתובת מסוימת שהיה המטה של המשטרה הזאת. ידעתי שמי שמגיע למטה הזה, שם חיו את זה, פרט לא יהודי. היינו בחוץ ארבע חבר'ה יהודים, אמרתי רבותיי, העסק הוא אהוד, צריך להסתלם איתם. לא נשאר, אי אפשר להישאר. אני אמרתי, אני מסתלק איתם. האם יש מישהו שבא איתי? לא, זה יהיה בסדר, אנחנו לא יקרה לנו כלום. אנחנו היינו מהקרן הרחוב, אולי עשרה מטר. אמרתי, חבר'ה, בואו, אתם רוצים לחיות או למות? אם אתם רוצים למות, תשארו כאן. מי שרוצה לחיות יבוא איתי. אני התחלתי, לא, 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 לא. אני התחלתי לטייל מספר מטרים כל פעם. הגדלתי את המטרים, חזרתי. ראיתי איזשהו דיבורם בפנים, בפנים, וזה ישנם ויכוחים. הגעתי עד לפינת הרחוב, רצתי לבד, אולי ל-50-100 מטר, נעמדתי, אבל לא נעמדתי אלא יעדתי, התחלתי ללכת בהליכה נורמלית לכיוון הבסיס שלנו שהייתי צריך להגיע. פתאום אני עובר לאיזה על יד איזה גן. פתאום אני שומע מהצד שני אני שומע צעקה, היה לו, תבוא הנה, תבוא לשם. אמרתי, אז מה יכול להיות? אני אומר, נראה מה יהיה.
אמרתי לצד שני, אז אמרו לי, אני מגיע לצד שני, תבוא בצד הזה, שם אסור ללכת, שם יש תותחים. תותחים מאוד ידועים. נמשכתי לצד שני. והגעתי למקום שהייתי צריך להגיע לזה, לבסיס, נכנסתי, וחיכינו מה יהיה, עם היתר שנשארו שם. בבוקר נודע לנו שכל אלו שנשארו שם הוציאו את המורים וזרקו אותם לדנובה. מכל החמישה או שישה אני הייתי יחידי שנשארתי בחיים. אני יודע, פעם אחת אני הלכתי לבד, פעם אחת הלכתי לבד ברחוב, במדים ללא נשק. בא סיור, עוצרים אותי. ומכניסים אותי לסיור של לתפוס עריקים מהצבא. אני, תופסים אותי ולוקחים אותי. מכניסים אותי לבית סוהר. זה היה ככה אחרי צהריים. בערב נשארים לישון, בבוקר ישנו מסדר, מסדר המפקד, לא יהיה משפטי. מסדר המפקד. הידלות משנה הונגרי, קולונל, הוא עשה את המפקד. עמיד בשורה את כל, אני הייתי, ואז כשהלכתי לבד, שמתי את הסרט הצהוב. ערב חורף. ובבוקר היה צריך להיות מסדר. אני בא כל הליל הזה עם הרשם שלו, זה היה משפט בזמנים ההם, זה היה משפט ולא בית במשפט ולא סנגור ולא כלום. היה במקום, הוא נתן את הדין, הוא נתן את המשפט, או מוות, או בצוהר, או זה, או שם. ואני רואה, אני לא הייתי הראשון בשורה, העמידו את כולם בשורה אחת. גם חיילים, זאת אומרת, היינו כולם חיילים שם. אני כיהודי, גם כן הייתי חייל אומנם, אבל עם הסרט. אמרתי לך, מה הסרט? אמרתי לך, היה בחורף. ואני שומע מלפניי את מה מדברים, מה פסקי דין. רוב רובם היה יריעה למוות, יריעה למוות. חלקם שלח אותם לחזית בחזרה, תלוי מהצורת הבריחה שלהם, משהו, הסיבה, ההימצאות שלהם בבודפשט. פתאום מגיע אליי, אני קופץ לדום, מצדיע למפקד, ואני אומר לו, אדוני הקולונל, אני מודיע לך בהכנעה שהייתי בדרך תחנת רכבת, רציתי לחזור לחזית, באתי לקחת בגדים, הסגל שהיה איתי אתמול, הם השתקרו ונעלמו לי, לא יודע איפה הם, ואני עמדתי, הייתי ברחוב, בדיוק לדרך הרכבת, בכדי לחזור לחזית. אני רוצה לחזור לחזית, שזה חובתי להיות בחזית היום ולא כאן. הטמבל הזה, הקולונל, אכל את הלוקש הזה. הוא אומר, עמד לפניי את הטייס הונגרי. הוא אומר לו, אתה רואה את היהודי הזה? הוא יודע מה חובתו. הוא צריך לחזור לחזית. אז אמר לרשם, תן לו תעודה ליומיים שהוא יוכל לחזור לחזית.
אדוני הגוברנר, תודה רבה לך, וזהו. אז קודם כל, מה הראה? היה לי תעודה רשמית ליומיים, אחרי נהייתי חופשי, יצאתי, ברור שחברתי מיד לבסיס, אבל ניצלתי. אני רוצה להגיד לך עוד פה ושם איזה מספר אירועים לא רגילים, חוץ מהפעולות הרגילות, כמו שאמרתי, הצלת יהודים, כל מה שיכולנו להכניס אוכל לזה, לגטו, זה אחת הפעולות הכי חשובות שלנו, מפני שהגיע להם תמיד מזון, מדרך ללא דרך, עם שוחד, קנו, והגיע והיה מחסן מלא עם מזון בגטו, אנשים מתו מרעב, ואנחנו השתדלנו מה שיותר ויותר אוכל להכניס. ניסינו וגם הצלחנו להוציא די הרבה אנשים מבתי סוהר, היה שם בית סוהר מאוד מאוד מסוכן, מאוד מאוד אכזרים במודפסט, שהיו הוצאות להורג המון. אבל הצלחנו פה ושם להוציא מספר אנשים, מעט מאוד. מי שהיה לפנים כבר, היה לו קשה מאוד. אני פעם אחת, לא יודע מה, עם כל הטוב מה שהיה לי, אפשר להגיד שזה טוב, רציתי, שמעתי שאחי נמצא בגיור, וזה היום עיר התאומה של נצרת עילית. ואני עולה לרכבת ונוסע במדים, עם הניירות המזויפים שלי, ואני נוסע, פתאום אני מגיע לגיור, ומביאים, אני רואה שקבוצה של חיילים יהודים, לא חיילים, אלא פלוגת עבודה יהודית, הולכים ברגל, הם הלכו לכיוון גרמניה. ואני עומד בחלון, בחלון הרכבת, עם עוד חיילים הונגרים, ופתאום אני שומע את שמי צועקים מהשורה שם. אני ברור שעשיתי את עצמי שאני לא שומע אותם, ושאם אני הייתי עונה להם משהו, אז דיני היה נחרץ במקום. ברור שאת אחי לא נסעתי, ירדתי וחזרתי שוב לבודפסט. עד שאחי הגיע לבודפסט בסוף אוקטובר, בסוף אוקטובר הגיע לבודפסט, פגש ברחוב את החבר שלי, שגדלנו ביחד, שהוא תושב נצרת עילית, ראובני. והוא אמר לו, ראובני אמר לו, יהודה, אחיך נמצא פה ופה. הוא אמר לו את הכתובת, אבל ככה, עברו אחד אל יד השני, ללא לעצור, ולא להגיד שלום, לא כלום. הוא ראה אותו, אמר לו, אחיך נמצא שם. תלך לשם, שם, שם תוכל להיות. אני נכנסתי, והוא בא, ראובני בא ואמר לי את זה, שאחי שפגשתי, הוא יהיה כאן תוך יום יומיים, הוא יגיע לכאן. אז באמת, אחי למחרת, ראיתי אותו, הגיע למשאית עם קמח או עם משהו, אני לא יודע מה, עם משהו. אני יצאתי החוצה מהמקום, ראיתי אותו עומד בצד, אמרתי בו עינה. בו, זרקתי עליו איזה שק, והכנסתי אותו לתוך הבניין. הוא נשאר איתנו עד לחופש. הפעולות שלנו המשיכו, הצלת יהודים, מלחמה בגרמנים כמה שיכולנו, ובהונגרים, וכבר היה כבר, שמענו כבר את התותחים הרוסים, והעיר הייתה נצורה עד 11 בינואר 45.
11,000,045 כפי שידוע בודפשט שוחררה על ידי הצבא האדום. למרות שבצד המזרחי של הדנובה עוד היו גרמנים והם לא נכנעו, אנחנו עם הצד המערבי של הדנובה, אבל הדבר הזה לקח אולי שבועיים שלוש עד שנכנעו הגרמנים גם שם והמשיכו. אני אישית הייתי עוד קצת זמן בבודפשט ואמרתי, אני רוצה לעלות לארץ, אני לא נשאר שם, לא נשאר שם היום. אני הלכתי לאחר הצבא האדום עד לאוסטריה, לא עם הצבא, אלא אחרי הצבא. אחרי הצבא האדום, לאוסטריה, וזה כבר היה בתקופה, זה כבר היה במאי, לאחר כניעת גרמניה. הגעתי לאוסטריה ונשארתי באוסטריה מעל שנה וחצי. ומה עשיתי באוסטריה בשנה וחצי? לא שאני הייתי שם וביליתי, אלא הייתי פעיל בבריחה להצלת שערי הפליטה שנשארו. הבריגדה מארץ היה שם, הם ארגנו את התחבורה, ארגנו את המקומות. אנחנו שנה וחצי, אני אישית הייתי שם, אני עבדתי על גבול אוסטריה-איטליה, הצלחתי להעביר קבוצות ברגל, עשרות אלפי יהודים, עד שאמרתי די, זה מספיק. ואם יש מי שיחליף אותי כבר, אני רוצה ללכת לארץ. שלחו אותי לג'נבה לאיטליה, לגנואה, עליתי לאונייה, ברור שאחים תפסו אותי, הגעתי לארץ, נתפסתי, השלחתי בחזרה לקפריסין, וברור שבקפריסין גם כן לא דמתי את הידיים במים. בקפריסין היה בתקופה היא חפירת מנהרה. אני הייתי בין אלו שחפרו את המנהרה והיה לי הזכות לגמור את המנהרה, ואנחנו הברחנו נשק לתוך המחנה בתחילת ה-48. רק נשק לתוך המחנה, ועד שהגיע יואל, שאמרו, לך, לי, יש הזכות לעלות לארץ. אנחנו באנו עם אונייה, לא אונייה, אונייה, עם סירה, סירת דייג, 11 איש. מפקד חיל הים לשעבר, יחד בן נון, הוא היה המעבר והדייג, והזה היחידי. הוא הביא אותנו, והגעתי לארץ בינואר 48. והלכתי לקיבוץ עין חרוד, הייתי שם תקופה קצרה, עד 15 למאי, ואז התגייסתי לצה"ל, שירתי שנתיים, היה לי הזכות להיות בשחרור הארץ, מהצפון עד לאילת. הייתי בין מייסדי חטיבת גולני, 13. נפצעתי ונשארתי בחיים.